שלום חברים ונמסטה. היום אני רוצה להציג לכם נדבך נוסף מתוך היוגה. אנחנו קוראים לו פרניאמה. פרניאמה זה בעצם האומנות של השליטה בנשימה. שהנשימה היא מלווה אותנו לאורך כל חיינו, ואנחנו רוב הזמן לא יודעים עד כמה אנחנו לא נושמים או לא נושמים נכון, והאימון של היוגה, גם בתוך האסנות, שזה התרגול הפיזי, התנועתי יותר, הוא משלב את הנשימה, את הפרניאמה, את השליטה בנשימה, את העבודה של הנשימה בתוך התנועה. לדוגמה, תנועה כלפי מעלה היא תהיה בשאיפה, בהכנסת האוויר, תנועה כלפי מטה והתכנסות תהיה הוצאת האוויר. אז אנחנו נתחיל עם תרגיל קטן, שבעצם מתחיל ללמד אותנו איך להעביר את הנשימה לאזורים מסוימים בתוך התורקס שלנו, בחלק שהוא מהאגן עד לחזה. אז נשכב על הגב, ברכיים כפופות, כדי שהשרעפת שלנו תהיה משוחררת וגם הבטן. עקבים קצת החוצה ואפשר לתת לברכיים להישען אחת על השנייה. אנחנו נשים ידיים על הבטן התחתונה ונתחיל לנשום אל הבטן התחתונה. שאיפה, הבטן מתמלאת. נשיפה, הבטן נכנסת פנימה. אנחנו ממש רוצים להרגיש את התנועתיות של הבטן ואת הידיים שמתרחקות ומתקרבות עם כל שאיפה ונשיפה. שאיפה. נשיפה אל הבטן התחתונה, הבטן נכנסת פנימה, נשאבת פנימה אל כיוון עמוד השדרה. שאיפה שוב, בטן מתמלאת. נשיפה, בטן נכנסת לכיוון הגב, נשאבת פנימה. שאיפה אל הבטן. נשיפה שוב, בטן נכנסת פנימה. אז בעצם מה שעכשיו שהבנו את התנועה של הבטן, אנחנו יכולים להתחיל להעריך את השאיפה והנשיפה ולהוסיף עצירות נשימה בתוך התרגיל. שאיפה אל הבטן התחתונה, עצירת נשימה ונשיפה חזרה אל הבטן התחתונה, ומי שרוצה עצירת נשימה גם פה. ושוב שאיפה אל הבטן התחתונה, עצירה, נשיפה. בסיום הנשיפה הבאה נעביר את הידיים אל החזה, נשאיר את הבטן פנימה צמודה אל הגב ונעביר את הנשימה אל החזה בלבד. שאיפה, החזה מתמלא וידיים מתרחקות. נשיפה. אנחנו יכולים לצמצם קצת את קנה הנשימה כדי להעריך את השאיפה והנשיפה. קוראים לזה נשימת אוג'אי. שאיפה. נשיפה. אז התנועה היא בעיקר אל החזה. אנחנו יכולים להוסיף עכשיו עצירות נשימה. שאיפה. עצירה. נשיפה.
שאיפה אל החזה. עצירה. נשיפה. נעשה סיבוב אחרון, שאיפה. עצירה. נשיפה. אז אתם מוזמנים לעשות את זה מתי שמסתדר לכם בבוקר או אחר הצהריים, אפילו במיטה לפני או אחרי השינה. תרגישו כבר את האפקט שיש לזה על כל הגוף והתודעה. תודה רבה.